בסופו של דבר המועצות הדתיות שנותנות, אלה שנותנות היום את הכשרות לא נמצאים כאן, לא נמצאים כאן. נאמני תורה ועבודה ונציגו של הרב סתיו נמצאים, אבל הם לא נמצאים פה. ומי זה נציג של הרב סתיו? אני רק פשוט יכולה, אולי אני לא מעודכנת. אמרתי לך שאת לא יודעת על מה. שני שליש מהכנסת. אמר כל הרפורמה בנויה על הרב סתיו. היא בשביל לתת לסתיו. אז למה הוא עדיין לא רב ראשי? אמר את זה פה השר בהגינות בדיון הראשון. אמר את זה השר בהגינות בדיון הראשון פה. אני רק, רגע, כל הרפורמה זה סתיו. אתה דרשת האמת? יש פה באולם הזה נציג של רב סתיו, כן, מישהו שאני כן, צריכה לדעת כן, על זה, מי? כן, שר הדתות ואנשיו. הוא נמצא באולם? שר הדתות ואנשיו. שר הדתות? כן. טוב, חבל שאי אפשר לדבון חברי הכנסת. יכולה, אני מסיר את חסינותי ברגע זה בעניין. אני מסיר, אני מוכן לוותר את חסינותי ברגע זה. זה בעשרה. לברר כמה ימים בשבוע הוא נמצא אצל השר. את עושה בלצחוק? שלוש פעמים בשבוע הוא נמצא אצל השר. כל עובדי המשרד יודעים. כל עובדי המשרד, כל הרפורמה הזאת היא רפורמה סתיו. נקמת סתיו שלא נקרא לרב ראשי, זאת כל הרפורמה. לא, לא להגיד. זאת הבסיס שלה, על זה זה בנוי. כל הרפורמה בנויה על זה. טוב, אני רק רוצה שירשם בפרוטוקול שחבר הכנסת פינדרוס נמצא באולם נציג של רב סתיו. כן, וויתר על החסינות שלו. שאלתי, אף אחד לא וויתר על החסינות שלו. הביא את זה, ואגב, אני אסרתי לאנשים זרים להיכנס לאולם, אז אולי שמישהו זכה לפה. ואני מוכן לממן מי שגוף שרוצה לתבוע אותי ויש לו בעיה כלכלית של עורך דין, אני מוכן לממן לו את העורך דין גם.